ממלא את הפונקציות שדיברנו עליהן. יחד עם זאת, האולפן בסופו של דבר לא יוצא ישירות הביתה, הוא עובר דרך הבקרה של התחנה. זאת הבקרה של התחנה. מפה זה יוצא כבר למקורות ההפצה שלנו. אנחנו מפיצים, פעם השידורים יצאו למשדרים אנלוגיים עם האנטנות הרגילות האלה שהיו על הגגות, ומפריעים לי שם בחוץ, אתה מוכן לפנות אותה? וכך העברנו את השידור, קלטתם את זה בבית באמצעות אנטנות. היום זה כבר נגמר הסיפור הזה, אתם קולטים באמצעות יס, באמצעות הוט, באמצעות צלחת לוויין, מעמוס, ובאמצעות עידן. אלה למעשה אמצעי ההפצה שיש לנו היום. אינטרנט זה לא שידור ישיר, אתם יכולים לראות תוכניות מוקלטות שלנו, כמה שעות אחרי שידור, אפשר לדוג את זה באתרי האינטרנט. עכשיו, מפה זה עובר להפצה הזאת. עכשיו, יש מאחוריכם מצלמה, תנסו לפנות לי אותה רגע, לעשות איזה מסדרון קטן. אתם רואים את המצלמה משדרת כאן עם דילי של בערך 10 שניות. עכשיו, המצלמה הזאת מחוברת לקופסה קטנה שנמצאת בתוך תרמיל, משהו מאוד קטן, וזה למעשה דבר די מהפכני שפותח על ידי חברה ישראלית. זה נקרא LiveView, ומה שזה בעצם עושה, זה מאפשר מצלמה וכזה תרמיל, מאפשרים להעביר שידור מכל מקום בשטח. לא לבית, עוד הפעם, לבקרה פה. עכשיו, איך זה עובד? ממש מהפכני. בתוך הקופסה הקטנה הזאת מכניסים כרטיסי סים, סים של פלאפונים. משתדלים לעשות איזה תערובת של חברות, סלקום ואחרות וזה. יש שם איזה 8 או משהו כזה סימים. וזה דרך הרשת הסלולרית מחלק את התדרים, משתמש בתדרים ברוחב הפס של הסלולרי, ובאיכות HD מעביר לנו את החומר. עכשיו, היתרון של זה שזה קל, על אופניים, על בספה אפשר לצאת ולצלם. זה זול מאוד, ויש לזה אבל את החסרונות שלו. פעם האיכות הייתה נוראית, היום היא כבר די טובה. החיסרון הגדול של האמצעי הזה, של LiveView, זה שאם אתם משדרים ממקום שהוא עמוס בטלפונים, למשל מגרשי כדורגל, מקומות כאלה, אם יש חס וחלילה פיגוע, אז כולם מתכנסים, אתם מכירים את עם ישראל, אז הרשת הסלולרית קורסת או שנמצאת במצוקה, ואז זה לא עובד. אז מה עושים? אז זה בעיה. אז משתמשים בזה כמה שרק אפשר, אבל יש לזה את המגבלה הקשה הזאת. עכשיו, מאחוריכם פה יש חדר קירור מאוד מאוד קר שם בפנים, ושם נמצאים הסרברים, הזיכרון של התחנה למעשה נמצא שם. אנחנו יכולים להקליט מאות ואולי אפילו אלפי שעות שידור, ואפשר גם להחליף קסטות ולהגדיל את זה בכל פעם מחדש, ואז כשצריך משהו שהוקלט על קלטת מסוימת, אז זה לא קלטת, זה למעשה הארד דיסק. אז אנחנו יודעים איפה זה נמצא, כי הוא שומר בזיכרון של הסרבר יש את הכתובת, ופשוט הולכים, שמים את הקסטה מספר 20, והתוכנית נמצאת שם. וזה למעשה הזיכרון של התחנה. קסטת וידאו? מה זה? איזה קסטת? לא, זה לא קלטת וידאו, זה הארד דיסק למעשה. תראו, למעשה נגמר הסיפור של קלטות וידאו. אין, היה. יש, כי אנחנו הקלטנו בעבר, ועוד לא הכל עבר דיגיטציה, אבל למעשה הכל למעשה על הארד דיסקים. שאלות? למה יש דילי? כי זה מגיע מפה, זה יוצא לרשת הסלולרית, לסלקום, ומסלקום חזרה לפה, ואז זה עובר עיבוד ונכנס. זה בערך 10 שניות שזה בכלל לא רע. אוקיי, אנחנו נכנס.